היי, כאן נורית ממלאכי דולה, ואנחנו במדור שאלה מהבטן. היום אני רוצה לענות לך על השאלה, למה בכלל צריך להתכונן ללידה קיסרית? זו שאלה שרבות מכם שאלתם, וחשוב לי מאוד לענות עליה. אז הסיבה הראשונה היא בעצם ידע. כשאנחנו, יש לנו אפשרות בעצם לדעת מה יקרה לפני הניתוח, מה יקרה במהלך הניתוח, מה יקרה אחרי הניתוח, כמה אנשים יהיו בחדר, מי יהיה המנתח שלנו, הבעל שלי יכול להיכנס או לא יכול להיכנס, כמה זמן תהיה התייששות, מתי אני אראה את התינוק, מי יעזור לי לקום מהמיטה אחרי זה. על כל השאלות האלה בהכנה ללידה קיסרית אני יכולה לעזור לך לענות, או לעזור לך לכוון ולדייק את השאלות שתשאלי בטרום ניתוח בבית החולים בו את תהיי מנותחת. הסיבה השנייה היא בעצם השלמה עם הרגשות. אם הניתוח הזה הוא לא שלך מבחירה חופשית, את צריכה לעבור אותו עקב בעיה רפואית שלך או של התינוק, או בגלל ניתוחים קודמים או מכל סיבה אחרת, אז אני בטוחה שאת קצת מבולבלת ואת לא בטוחה במה שאת מרגישה. לרגע אחד את אומרת יואו איזה כיף, איך אני ידעת את התאריך של הניתוח ואני לא צריכה לדאוג מתי זה יהיה, וברגע שני את אומרת אבל נורא רציתי לחוות לידה רגילה ואני לא יודעת, הניתוח מסוכן, לא מסוכן, כואב, לא כואב, איך אני יודע להתמודד איתו. בקיצור, את בטוח מבולבלת, ולכל השאלות האלה ולכל הרגשות האלה שיש סביב הניתוח הקיסרי, אני יכולה לעזור לך להשלים איתם דרך כלי שנקרא Somatic Experience, שהוא בעצם הקשבה לגוף, דרך דמיון מודרך, דרך קלפים, בכל מיני כלים אני יכולה לעזור לך להשלים עם הרגשות. וזה מוביל אותנו ישירות לסיבה השלישית, חוויה טובה. כל אחת רוצה שתהיה לה חוויה טובה מהלידה. יולדת לפני לידה רגילה מכינה לה פלייליסט של מוזיקה, או בוחרת את הכרית שהיא תביא איתה מהבית, וגם את יכולה להתכונן, את יכולה לבדוק מי יהיה המנתח שלך, את יכולה לנסות לדבר איתו קודם ולבקש ממנו בקשות, את יכולה אולי לבחור בקיסרי בגישה ידידותית, ואם את לא יודעת מה זה, אז אני אסביר על זה בפעם הבאה. את יכולה לעשות המון דברים כדי שגם את תצאי מהניתוח הקיסרי ותרגישי שהייתה לך חוויית לידה, כי זו הלידה של התינוק או התינוקת שלך, והיא צריכה להיות חווייתית ועוצמתית ורכה וטובה גם לך וגם לתינוק או לתינוקת, וכמובן גם לבן הזוג שמלווה ויתמוך בך גם אחר כך. אז אלה שלושת הסיבות. אם את רוצה לקרוא עוד על הכנה ללידה קיסרית ואיך אני יכולה לעזור לך, יש פה קישור בתגובה הראשונה לוידאו, אני אשמח מאוד שתיכנס.